משפחת ריבנטריקוט החדשה של מקדונלדס. בהשתתפותם של האחים מוסרי. מתה על שניכם. מתחילים במקדונלדס. שני מיני רויאל מסדרים אותי בול. מה איתך? ארוחת ריבנטריקוט רויאל, בתיאבון טל. תודה לך. ישר לשולחן. עוד מזמין לי ריבנטריקוט. כל החיים אתה חייב להתנסה עליי, אה? רגע, הוא מתנסה עליי? אתם זוכרים איזה מוסרי עושה סרטים בהוליווד, כן? בואו שנייה נעבור לפלשבק. הוא גם מחזיק גלידה בגביע. לא תיקח מקפלרי? רק להתנסה, אתה יודע. ואותו דבר בהשקה של הפוטטו. לא תיקח פוטטו? יואו, מוסרי! מוסרי, אני לא מאמין, מוסרי! לא, תחזיק לי רגע! אני נהנה. חלום. אנחנו ממשיכים. 2019. לא תיקח דאבל ביג מק? טוב. אין לי מה להמשיך לקרוא. רגע, בסוף אתה מקבל רוטב על שמך. עידו על הבמה מוסרי. סקרנת? משפחת ריבנטריקוט החדשה. המבורגר 200 גרם. עם רוטב רויאל, רוטב ויולי, רוטב סמוקי ועוד. תזהירו אותו להתנסה. רגע, איפה הרוטב על שמי? אותך לאמא.